והבובה נותרה עומדת על רגל אחת. כן קוראים לה טולי, כן קוראים לה טולי בלבולי. השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. אז טולי לא חשבה הרבה, רק כמה רגעים, כי לעמוד על רגל אחת זה עניין קצת לא נעים. אז היא יצאה לדרך והגיעה משום מה אל לב המלאכת המוזיקה הקסומה. כן קוראים לה טולי, כן קוראים לה טולי בלבולי. השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. את מה שקרה שם הם הולכים עכשיו לראות, יהיה מצחיק וגם מותח, יהיו גם הפתעות. עכשיו שטולי כבר בדרך בוא נחזיק לה אצבעות, כי היא תביא איתה המון הרפתקאות. כן קוראים לה טולי, כן קוראים לה טולי בלבולי. השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. לגאטו, עוד מעלתך, אתה הוא ער! המלך התעורר! לגאטו, תראה, המלך סוף סוף התעורר! בוקר טוב, הוד מעלתון. מה קרה? אני מרגיש כאילו שישנתי כמה יממות טובות. בסך הכל 3 ימים, זה לא כל כך נורא. דובים בדרך כלל ישנים 3 חודשים. אני אף פעם לא ישנה כל כך הרבה זמן, אבל זה בגלל שאני לא דובה. אני בובה. לגאטו, סטקאטו. מי זאת? זאת טולי בלבולי, הבובה שרוקדת על תיבת הנגינה. אתה עוד מעלתך נרדמת וזה היה נורא. אני וסטקאטו ניסינו להעיר אותך. אבל רק טולי הצליחה להעיר אותך. כן. אני טולי, נעים להעיר. נעים להעיר. היא מצחיקה. היית צריך לראות איך היא מפענחת את הנחירות שלך. סטקאטו! שלי. היית צריך לראות אותה מפענחת את הנחירות שלי. סטקאטו, אתה נחרת? אתה נחרתי. אתה נחרתי? אני נחרת. אני נחרת? אני נחרת? אתה נחרתי? אתה נחרתי. אתה נחרתי? אתה נחרתי. מי נחר? אתה נחרתי. אני נחרת. כולנו ביחד נחרתם. למה שרק אתה תנחר לבד, הוד מעלתון? כולנו רצינו לנחור ביחד. יש נחירה שמתחילה לה ולא נגמרת, יש נחירה מבהילה לה. יש נחירה שיורדת ומיד עולה. יש נחירה פתאומית בלי הכנה מוקדמת, יש נחירה כמו איתוש. יש נחירה מעצבנת כמו יתוש. בואו נתופף, נצפצף כמו קטר של רכבת, בואו נשרוק את שריקת הקומקום עד שהמלך יתעורר ויקום. בואו ננגן עכשיו את ניגון הנחירות עד שיתחילו לראות כאן כל הקירות. יש נחירה שמתעופפת כמו יונה מכובע, יש נחירה שמפליגה גם,
יש נחירה שמחכים לה כמו לחגיגה. יש זוג נחירות רצופות כמו פעימות הדופק. יש נחירה מפחידה דה. יש נחירה קטנה כמו נקודה. בוא נצופף כמו קטר של רכבת, בוא נשרוק את שריקת הקומקום עד שהמלך יתעורר ויקום. בואו ננגן עכשיו את ניגון הנחירות עד שיתחילו לראות כאן כל הקירות. יש נחירה מעצבנת כמו יתוש. יש נחירה מבהילה. יש נחירה נקודה וחגיגה. מההתחלה. בואו ננגן עכשיו את ניגון הנחירות עד שיתחילו לראות כאן כל הקירות. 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 פה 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 פה. זה נחמד, זה נחמד מאוד, אבל רגע. אני מנסה להבין משהו. מתי למעשה נרדמתי? ומה קרה בזמן שישנתי? פגשנו את מר מטרונום. זוכרים איך הוא ניסה לבלבל אותנו? ימינה, שמאלה, ימינה. זה היה בדיוק כמו שהלכנו על החמשה. זוכרים? אנחנו הולכים על חמשת התווים, הולכים על החמשה של שקט. בא! אני לא הבנתי כלום. אני מתחילה את התספורת מההתחלה. הייתה בובה על תיבת הנגינה שרקדה דה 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 דה. אין מוזיקה. מדוע המוזיקה פסקה? זה בדיוק מה שגם אני שאלתי. פתאום, במקום מוזיקה היה רעש חזק מאוד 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 של שקט. בדיוק כזה. ואני עמדתי ככה. לא, על רגל שמאל. לא משנה. עמדתי ככה על רגל אחת. אני חושב שזה היה יותר... ככה. וגם ככה. בדיוק ככה. ככה בדיוק. בדיוק ככה יוק. ובגלל שהמוזיקה פסקה, היא לא יכלה לזוז. אז מה עשית? ירדתי לארמון כדי לבדוק איך מפסיקים את השקט הזה. ואיך בדיוק ירדת לארמון? רציתי לדרג במדרגות, אבל בגלל שהייתי חדת רגל ולא הייתה מעלית, ירדתי בירידית. איך יורדים בירידית? היא נחתה בדיוק כאן. ואז היא נכנסה לך לתוך החלום. לולי, מה את עושה? אני נוסעת בחלום אוטו, להיכנס למלך לחלום. וואו, יש כאן המון אנשים. הם עומדים בכניסה לקונצרט המאה. קונצרט המאה?
שם המלך נרדם. איך יודעת? היא רואה את החלום שלו, היא בתוך החלום שלו. הוד מעלתון עושה 3 לכל האנשים. עכשיו יש שקט. כולם מחכים בסבלנות כבר שיתחיל הקונצרט. המאסטרו מגיע. הוא עולה לבמה. הוא פותח את חוברת התווים. היי, מה זה? משהו קורה. משהו קורה בחוברת התווים. רגע, זה לא יכול להיות. המאסטרו לא מבין איך זה קרה. מפתח סול נעלם. אוי לא. מפתח סול נעלם. ובלי מפתח סול? אין מוזיקה. והמאסטרו מכריז, הקונצרט מבוטל. והמלך נרדם. נכון מאוד. את ממש קוסמת. זה בדיוק מה שקרה בקונצרט המאה. נכון. ומאז אני לא זוכר כלום. אבל רגע, מה אתם עשיתם? יצאנו לדרך לחפש את מפתח סול. יצאנו בשליחות של המלך, אנחנו יודעים עכשיו את הדרך. את השאלה חזור ונשאל שוב, הדרך קשה ואם נתעייף זה לא חשוב. לא נשוב לארמון עד שלא נפצח את כתב החידה, היכן המפתח. נב של שרוולים נמתח מיתרי קול, נלך ונצעק לאן נעלם מפתח סול. לה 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 לה. רגל ימין עוקבת אחר רגל שמאל, לא נפסיק ללכת עד שנמצא את מפתח סול. לה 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 לה. אני משקיף מלמעלה ורואה את השלושה, חוצים את האוקיינוס וחוצים גם יבשה. הם מחפשים את שר המקצבים בכל מקום, צועקים איפה אתה מר מטרונום? אני רואה את טולי, אני רואה את טולי בלבולי, השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. על קשת של כינור הם מחליקים מעיר לכפר, במיתרי גיטרה מפלסים דרכי עפר. עכשיו הם מטפסים על הסיפון של תוף מרים, מפליגים הרחק הרחק אל לב הים. כן תמשיכי טולי, כן תמשיכי טולי בלבולי, השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. אני עצוב, עייף בודד, בזמן קצוב, חייב להתנדנד, מיום ליום, מצד לצד, אל תשאלו אותי כיצד. את מכירה את מר מטרונום? בטח, אנחנו סודדים. מה זה סודדים? סודדים זה ידידים לסוד. אני סודדתי למר מטרונום את סוד הקצב שלי. הסוד שלי הוא מסתודד לו כאן בתוך הלב. אני אגלה לך אותו אבל רק בסוד. קצב הלב, קצב הלב, קצב
ותיגע בשמיים קו האופק שבלב. אם תמחה כף אל כף ותחבץ את האף, תשים לב שאתה מתקרב. בוא נביט אל האופק ונקשיב טוב לדופק, סוד הקצב שבלב. כשיש בפנים קצת התרגשות, הלב פועם מאוד מהר, וזה הרי כל כך פשוט. תקשיב ללב ותשתחרר. אם תשים את האצבע בדיוק פה באמצע דופק פעימות הלב. אם תקפוץ פעמיים ותיגע בשמיים קו האופק שבלב. אם תמחה כף אל כף ותחבץ את האף, תשים לב שאתה מתקרב. בוא נביט אל האופק ונקשיב טוב לדופק, סוד הקצב שבלב. ואם משום מה קצת עצוב, הלב פועם לאט לאט. למה זה קורה זה לא חשוב, תרקוד עם זה, למי בכלל אכפת. אם תשים את האצבע בדיוק פה באמצע דופק פעימות הלב. אם תקפוץ פעמיים ותיגע בשמיים קו האופק שבלב. אם תמחה כף אל כף ותחבץ את האף, תשים לב שאתה מתקרב. בוא נביט אל האופק ונקשיב טוב לדופק, סוד הקצב שבלב. ואם קורה דבר מפחיד, הלב דופק כמו פטיש. אפילו אם הקצב לא אחיד, תזוז לפי מה שאתה מרגיש. אם תשים את האצבע בדיוק פה באמצע דופק פעימות הלב. אם תקפוץ פעמיים ותיגע בשמיים קו האופק שבלב. אם תמחה כף אל כף ותחבץ את האף, תשים לב שאתה מתקרב. בוא נביט אל האופק ונקשיב טוב לדופק, סוד הקצב שבלב. קצב הלב, קצב הלב. זה נחמד, זה... סטקטו? אתה משתיק אותי? כן, אדוני המלך. אני מצטער, אדוני המלך, אבל קצב הלב זה סוד. זה סוד? טולי, ספרי לו. אני מוכנה לספר לך עוד מעלתון, אבל זה בסוד. רגע, אם הסוד הזה הוא כל כך סודי, אז למה סיפרת אותו למר מטרונום? טולי? לא הייתה לה ברירה. היא הייתה מוכרחה. מוכרחה? מר מטרונום ואני עשינו שסק. טולי נתנה את הסוד למר מטרונום בתמורה לתשובה. לתשובה? לשאלה שלעולם לא נפסיק לשאול. לאן נעלם מפתח סול? עבר לגבעה באמצע שדה הפזמונים, יש בית בלון ידוע שקיים אלפי שנים. חליל גיטרה וטופים הולכים שם יחפים, כינורות לצד דרבוקה משתזפים. מיד תגיע טולי, מיד תגיע טולי בלבולי, השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. טרומבון שמן דובון יושב בלובי המלון, פסנתר כנף קורס ואף מבעד לחלון, הקסילופון בטלפון שעות כבר מפטפט, אורגן חשמל פותק תבלים על הטפט. ואז תגיע טולי, ואז תגיע טולי בלבולי, השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. בקבלה חלילית וגם מרצ'לו מחלק
מהן זאת טולי, אחת מהן זאת טולי בלבולי. השם נשמע לכם מוכר, כן נכון אני נזכר, אתם נפגשתם בעבר. מלון כלי הנגינה. שנים שלא ביקרתי שם. תגידו, מי מנהל אותו? עדיין מרצ'לו גברת חלילית? אתם מדברים חצוצרית. מי לימד אתכם? טולי בלבולי. באיזה רשות לימדת את היועצים שלי חצוצרית? לא הייתה לה ברירה. מאז שמפתח סול נעלם, כל כלי הנגינה עזבו את בית המלון, ובלי כלי נגינה... אין מוזיקה. כן. טולי? תבלבלי להם משהו. מה אמרת להם? גם אם אין לנו כלים, עדיין אפשר לנגנגן ולעשות מוזיקה. תתחיל. פם פרם פם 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 פם פרם פם. אם אין פה כלים, גיטרה, תופים, חלילים, מזל שיש זוג סנדלים, תרקע ברגליים צלילים. אם אין כינורות, אם אין כלי מיתר כדי לפרוט, חליל וטרומבון חצוצרות, תשיר את שירת הפרות. אם אין לי טרומבון ואין כלי שבא בחשבון, לא אין כאן מקום לאלבון, תופף על הגוף בים במבום. בלי אקורדיון, כן יש לי כזה רעיון, כפיים למחוא כמו מיליון, אנשים בקהל אצטדיון. אם אין פה כלים, טולי בלבולי, אני צריך לחשוב על דרך איך להודות לך. מה היית רוצה? אבי אמי שאלה. הייתי רוצה נעליים שכשנועלים אותם נהיים יותר נמוכים. יש דבר כזה? לגאטו, באמת, אם יש דבר כזה. יש דבר כזה? בטח שיש דבר כזה. אם יש נעליים שכשנועלים אותם נהיים יותר גבוהים, אז בטח יש גם נעליים שכשנועלים אותם נהיים יותר נמוכים. שאלה טובה, אבל תגידו, מרצ'לו וגברת חלילית, הם אמרו לכם איפה נמצא המפתח? בוודאי, והם שלחו אותנו לחמשת התווים. נכון. אנחנו הולכים על חמשת התווים, הולכים על החמשה של התווים. אנחנו מטפסים על 5 קווים, מטפסים על 5 קווים. מי שמגיע לכאן בגובה סופרן שר. אני מעדיף את הבאס, למטה נשאר. אני עולה גבוה יותר ויותר, וככה סתם אני על השורה מנטר. הקול שלי עולה, מכאן אני כבר לא ארד, לא! לכל אחד יש קול,
בגובה שלו. אנחנו הולכים על חמשת התווים, הולכים על החמשה של התווים. אנחנו מטפסים על 5 קווים, מטפסים על 5 קווים. מי שמגיע לכאן בגובה סופרן שר. אני מעדיף את הבס, למטה נשאר. סופרן זה קול גבוה כמו ראש של ג'ירף. אני קצת מפחד, מחזיק חזק אם לא אני אף. גבוה פה מדי, אני לא מצליחה לשיר את השיר הזה לבד. אז נשיר בדואט. אנחנו הולכים על 5 התווים, הולכים על 5 של התווים. אנחנו מטפסים על 5 קווים, מטפסים על 5 קווים. מי שמגיע לכאן בגובה סופרן שר. אני מעדיף את הבס, למטה נשאר. אל תפחד, תראה כמה זה קל. תראו אותה, היא כמו אנטנה בראש של מגדל. הקול שלי עולה, והוא יכול גם לעלות עוד. מכאן זה נראה ממש גבוה מאוד. יצאנו בשליחות שלנו. אולי חכי רגע. מה יש לחכות? קדימה, לדרך. יצאנו בשליחות שלנו. התווים לא מסודרים בסדר הנכון. תראי איזה בלגן. במקום דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. הם עכשיו דו, לה, פה, רה, דו, מי, סול, סי. אז מה אם זה לא בסדר? זה בסדר. זה בסדר חדש. וזה לא סתם סדר, זו גם מנגיננה. דו, לה, פה, רה, דו, מי, סול, סי. היי, תראו, התווים, היי, הם טפטפו לנו חץ מנוגן. נכון. לגטו תראה, הם טפטפו לנו חץ מנוגן. יצאנו בשליחות של המלך, אנחנו יודעים עכשיו את הדרך. את השאלה חזור ונשאל שוב, הדרך קשה ואם נתעייף זה לא חשוב. לא נשוב לארמון עד שלא נפצח את קו החידה, היכן המפתח. של שרוולים נמתח מיתרי קול, נלך ונצעק לאן נעלם מפתח סול. לה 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 לה. רגל ימין עוקבת אחר רגל שמאל, לא נפסיק ללכת עד שנמצא את מפתח סול. לה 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 לה. דולי! סטקטו? מה? מה קרה לה? אני לא יודע, מה היא עושה? אני לא יודע. אני חושב שהיא עושה רונדו. מה זה רונדו? זה מה שהיא עושה עכשיו. למה היא עושה את זה? זה אני לא יודע. דולי! תעצרי!
שלום וברכה, אנו נאמר לך שלום. שלום וברכה טולי, עד כאן כי כך אמרו לי, המלך שקע בחלום. לרונדו יש סיבה, את הסתובבת שם כמו טבעת, על כך נבקש הסליחה. כי טריטון המכשף ביקש שבמרתף אותו תפגשי לשיחה. זהו הוואלס נפלא, אין שאלה, רק עלילה שמתחילה בשני צעדים. אל תפחדי לידי, רק תרקדי, קחי את ידי ותלמדי את הוואלס זכרותי. כן זה הטון, למה לרטון, צעק הטון, על המטון, באנו לכאן כדי לטעון שיש לך אישה עם טריטון. אין שאלה, רק עלילה שמתחילה בשני צעדים. אל תפחדי לידי, רק תרקדי, קחי את ידי ותלמדי את הוואלס זכרותי. כן זה הטון, למה לרטון, צעק הטון, על המטון, באנו לכאן כדי לטעון שיש לך אישה עם טריטון. רגע, אני רוצה להבין, את פגשת את המכשף טריטון? פרופסור פורטה ופרופסור פיאנו אמרו לי שהמכשף פטפוטון יכול לעזור לי, שהוא יודע היכן נמצא המפתח. הם אמרו לי לקרוא לו, אז צעקתי, המכשף סבתון! אבל הוא לא ענה. ואז הפרופסורים הסבירו לי שכדי לפגוש את המכשף יקינטון... טריטון. אני צריכה לענות על החידה. חידון. שימי לב לחידה, טולי בלבולי. יש לך רק 3 ניסיונות. במידה ותעני תשובה נכונה, תשמעי את הצליל פרלים פרלם. במידה ותעני תשובה לא נכונה, תשמעי דממה. מתחילים. הבית של המלך נקרא ארמון. הבית של המלכה נקרא... אם הבית של המלך נקרא ארמון, אז הבית של המלכה נקרא... זה קלה קלולה. ארמונית. התשובה היא לא נכונה. נסי שוב. יש לך עוד רק 2 ניסיונות. בהצלחה. תודה. הבית של המלך נקרא ארמון. הבית של המלכה נקרא... אם הבית של המלך נקרא ארמון, אז הבית של המלכה נקרא... ארמונה. היי. התשובה היא לא נכונה. נסי שוב. טולי, יש לך ניסיון אחרון. בהצלחה. אם הבית של המלך נקרא ארמון, אז הבית של המלכה נקרא... הוא נקרא... איך הוא נקרא? הוא נקרא... אני בטוחה שאני יודעת את זה. הבית של המלך נקרא ארמון, והבית של המלכה... חבל שלגטו וסטקטו לא נמצאים כאן איתי, הם בטוח היו יודעים. הבית של המלך ארמון, והבית של המלכה... הרמוניה? ואז מצאת את המפתח סול. מה פתאום? איזו קשקשטות. אז היא חזרה לארמון. עצובה, עצובה.
כל הבלבול נגמר לה. מה קרה לה? עוד מעלתו סליחה. לא קיימתי את ההבטחה. אין תשובה. שם לך, שם בשלווה. רגע, טולי. טריטון, לא החזיר לך את המפתח? לא. למה? מה הוא אמר? הוא אמר שהוא לא יכול להחזיר לי את המפתח, כי מעולם הוא לא לקח אותו ממני. אני לא יכול להחזיר לך את המפתח, כי מעולם לא לקחתי אותו ממנו. אני לא מבין מה הוא ניסה להגיד. זהו שבהתחלה גם אני חשבתי שזו סתם קשקשטות. אבל אז הבנתי שזה ממש קלי קלולה. מה קלי קלולה? שים לב, מפתח סול היה כל הזמן בתוך הלב שלי, בנשמה שלי, פה. וכשיש לך מוזיקה בתוך הלב, בתוך הנשמה, אז אף אחד לא יכול לקחת אותה ממך. אפילו לא המחשב קשקושטון. תפתח בגדול, למוזיקה יש טעם, מוזיקה כמו רעם, ניצוץ של ברק מתחיל הכל, צלצול פעמון, מוזיקה כמו דלת, אף פעם לא ננעלת, בית פתוח שיר פזמון. בוא תראה כמה שאם עושים את זה נכון זה לא קשה, אתה לא צריך לשאול בתוך שתיקה נולדת מוזיקה. קוסם שצלילים יוצאים לו מהכובע, מתעופפים לגובה, שורקים מנגינה לכוכבים, אגם ברבורים, מוזיקה כמו מים נוגעת בשמיים, שרה לעננים שירים. בוא תראה כמה שאם עושים את זה נכון זה לא קשה, אתה לא צריך לשאול איפה מפתח סוד, אל תשאל איך ומה מצא את אפילו בתוך שתיקה נולדת מוזיקה. את מה מבטיח המפתח הזה? מה? אתה נתת לה את המפתח של הארמון? לא, רק למלך יש את המפתח של הארמון. למלכה יש את המפתח להרמוניה. תפתח בגדול, למוזיקה יש טעם, מוזיקה כמו רעם, ניצוץ של ברק מתחיל הכל, צלצול פעמון, מוזיקה כמו דלת, אף פעם לא ננעלת, בית פתוח שיר פזמון.
כשם שצלילים יוצאים לו מהכובע, מתעופפים לגובה, שורקים מנגינה לכוכבים. אגם ברבורים, מוזיקה כמו מים, נוגעת